What's up, Ken? Ah, sorry, what? Shall we ask for a thought? Yes, I'm going to ask. Is that your name? Is that Ken? What are you doing? Tip. Diko, I'm going to ask for a kilometer. יש פה משהו באזור ואין לי מושג איפה. איפה אתה? אני איבדתי אותך. יש פה איזה מישהו? אורגד, נראה לי מצאו אותי. אורגד, מצאו אותי! מצאו אותי, אבל הפכתי למשהו בזמן. למה הפכת? לא, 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 לא! ארבע שניות חמישות! ארבע שניות חמישות, כן! הפכת! מאסטר אוף דיסגייז! אני מקליט את זה. או גאד, זה מיליון אנשים נגדי ועוד מישהו. היי, אני. אתה מפה נאצי. למה אתה בטוח שזה אני? כי רק... לא יודע. אתה אומר את זה כדי לתעתע בי. אה? כל המשחק הזה זה לזרוק את הרגולה. צ'קו! אני כל הזמן מטריגר את הכל, הוא משתגע. איזה גאוני הוא. או-או, אל תלוי בי. עשרים שניות. אוי אוי, זה אחד מול כמה. הפצצה על הרצפה, מה יהיה? אוי גאד, הם לא רואים אותי. הם מחכים בפרופ הענקי! מה? הייתי סירה ענקית, והם כולם היו לידי. וואו.